אין לי זמן השבוע להתאמן על תרגילי כל הזמן אני עושה. אני בעצם לוקחת משפט מתוך השיר. שישרה, שישחף החול. בנמוכים שלנו. שישחף, שישחף הכל. איך אני מתאמנת עליו? פעם אחת. נה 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 נה. אותו אימון, מיד אחרי זה. באה. אה אה אה. ומיד אחרי זה עם המילים. אוקיי? עשיתי את שלושת אלה, נהדר. אני עוברת חצית או למעלה. עשיתי את זה, הצלחתי, הגעתי לגבוהים, הגעתי לנמוכים בתוך המשפט המוזיקלי יפה, בלי שבירות של הכל. ממשיכה עוד חצי טון. מה זה בעצם נותן לי? אני גם מתאמנת על הגייה, על נה, על נו, על אה, או וכן הלאה. אני גם מתאמנת כל פעם עוד חצי טון למעלה, רק חצי צעד. אני לא מתאמנת על דברים שהם מעבר ליכולת שלי. גם עובדים על מילים. זאת אומרת, אם אני עושה את המילים, מעולה, אוקיי? לפתח, כדי לפתח את הרגש הפנימי שלנו למה שאני מסוגל כרגע לעשות ומתאים לקול שלי, בלי לפגוע בקול ובלי ליצור נזקים. בסדר? אז יאללה, זה הטיפ של היום. יאללה, לכו על זה ותספרו לי איך הולך.